יהה! כמה שזה מצחיק, אלוהים! אולי נצא ככה לאיזה בילוי. ילצ'י, בא לקנטינה? יאללה, בואי נצטלם, בואי. בואי, יאל, די. בואי, אדאמס. אדאמס. אפשר לצלם? חזרנו לימי מוצרט. יושב פה בטהובן. אני מאמץ את זה, אני יוצא ככה לרחוב עכשיו. לקנות איזה בורקס, איזה כוס קפה. איזה בית? איפה יאל? מה עשו לה? שלא תכנסי לדמות יותר. איפה המניפה הקלית? אז איך לך, זה ככה? כן. עדין, עדין, עדין. איפה מטומטם? לך קיבלי מה טוב? אתה ילד שלי, אתה זי. מטומטם. עלוב נפש. לא, זה לא יכול להישאר ככה. הדבר הזה. Oh, my God.